סיסטיק פיברוזיס היא מחלה גנטית הפוגעת בכ-100,000 אנשים ברחבי העולם ומעל 30,000 אנשים בארצות הברית. זהו מצב הנגרם עקב מוטציות בגן המווסת את המוליכות הטרנס-ממברנית בסיסטיק פיברוזיס, אשר לשם הנוחות יכונה להלן CFTR. על פני דרכי הנשימה שלכם יש בליטות קטנות הנקראות ריסונים, והריסונים פועמים יחד. מעל הריסונים נמצא הריר, וכל החלקיקים הנשאפים, כגון אבקנים, חיידקים ווירוסים הנלכדים בריר. הריסונים מסייעים בסילוק הריר, והחלקיקים הלכודים בו מהריאות. מה שקורה בסיסטיק פיברוזיס הוא שכאשר חלבון ה-CFTR נעדר או אינו פועל כראוי, הריסונים, במקום לפעום, אינם יכולים לנוע. לפיכך, אנשים עם סיסטיק פיברוזיס צוברים ריר סמיך, דביק ומיובש בריאותיהם. זה כמו נייר זבובים לדברים שונים שאתם נושמים, וכך יש סוג של מעגל אירועים שבו הריר מצטבר, החיידקים חוזרים לשם וגורמים לזיהום. הדלקת יוצאת משליטה, מייצרת עוד ריר, ואז המעגל מתחיל שוב. קיוויתי למצוא טיפול מהפכני או מרפא לסיסטיק פיברוזיס. טיפול שיטפל בשורש המחלה וירפא אותה. וזה מה שראינו בעשור האחרון, בערך עם מה שמכונה מודולטורים של תפקוד ה-CFTR. אבל הקטגוריה היחידה שאינה מכוסה על ידי מודולטורים של CFTR היא זו שבה לא מיוצר כלל חלבון. אז אי אפשר לעבוד על זה. זה לא כמו מכונית פגועה שאפשר לנסות לתקן. המכונית לא שם. צריך פחות או יותר לבנות אותה מחדש. זה מה שמשך אותי לעבוד בארקטורוס. כי ארקטורוס היא אחת החברות המפתחות פתרון במקום שבו לא היה דבר לעבוד עליו מלכתחילה, נכון? רוב המחלות שאנו רואים אצל אנשים נובעות מכך שירשתם עותק פגום של חלבון מסוים. התבנית לייצור חלבון היא ה-mRNA שלכם. אז איך mRNA יכולה לעזור? mRNA היא מולקולה טבעית שנוצרת טריליוני פעמים ביום בגוף של כל אחד. ה-M ב-mRNA מייצג את המילה שליח. השליח פשוט קורא את ה-DNA שלנו, וכמו שף עם מתכון, הוא משתמש בהוראות האלה כדי לגרום לכל חלק בגוף שלכם לתפקד. עבור אלו הסובלים מסיסטיק פיברוזיס, המדע מספק את המתכון הזה כדי ליצור את החלבון mRNA, והגוף שלכם עוקב אחר מתכון שחסר לכם. מולקולת ה-CF שאנחנו רוצים לכוון אליה נמצאת בריאה. איך נוכל לקחת את הננו חלקיקים האלה ולמצוא דרך להפוך אותם לתרסיס? זה היה אתגר גדול. בילינו כמעט 3 שנים רק בפיתוח הטכנולוגיה, כדי לוודא שנוכל להכניס אותה לריאה. הפתרון ברור ויש פתרון אידיאלי. וזה אומר שאתה שואף תרופות RNA שליח. אותן מולקולות RNA שליח נכנסות לתאים האלה בריאה, וברגע שהן נכנסות פנימה, הטבע משתלט ויוצר חלבון תקין לחלוטין, CFTR, נשא, טרנספורטר. אז אם אפשר להחזיר את ה-CFTR לממברנות, התקווה היא שזה יפתור את כל הבעיות. זה יגיע לשורש הבעיה ויעזור לגוף לתקן את עצמו. יש מעל 1,700 גרסאות שונות של סיסטיק פיברוזיס. ניתן לטפל בכל אחת מהגרסאות האלו של סיסטיק פיברוזיס באמצעות פתרון יחיד, RNA. שליח המקודד לחלבון CFTR תקין ומלא. כל אחד מהמטופלים האלה יכול להפיק תועלת מנשא תקין. כולם רוצים את אותו הדבר. הם רק רוצים נשא יון כלוריד תקין ומתפקד בתאי האפיטל של הסימפונות שלהם. והפתרון פשוט מאוד, זה RNA שליח. המטרה הסופית היא להיות מסוגלים לטפל בילדים צעירים לפני שהם מפתחים את השינויים הכרוניים של מחלת ריאות, ולמנוע זאת מלכתחילה. למידע נוסף, בקרו באתר lunarcf.com
או צרו איתנו קשר בכתובת cfclinicaltrials@arcturusrx.com.